שלום, כאן דוקטור דרימר. אני רוצה לספר לכם משהו דרך הרפואה האולטימטיבית, רפואה שמשתמשת בחמש רפואות. הגיע אלינו בחור עם כאבי גב רציניים מאוד, ולאחר ניתוח גב תחתון לפני כמה שנים, יש לו עכשיו כאב גם בהקרנות לשתי הרגליים. מה זו רפואה אולטימטיבית? רפואה אולטימטיבית משתמשת בחמשת רפואות. כשמגיע בן אדם כמור, אם הכלי היחידי שהיה לי ביד זה כירופרקטיקה, ישר הייתי הולך רק לבעיות עמוד שדרה. אצלו במקרה הבעיה לא הייתה בעיית עמוד שדרה, היא רק התבטאה דרך עמוד השדרה. אצלו דווקא הבעיה הייתה רוגז מאוד גדול, בעיה משפחתית מאוד גדולה, תקלות משמעותיות בעבודה. זאת אומרת, זה השליך עליו ועליו, וזה השליך על גבו ועל רגליו. אז הציעו לו ניתוח מספר 2. אבל לא פתרנו את זה דרך ניתוח. לאחר שהבנו מה השור של הבעיה שלו, נתנו לו מענה מתוך הרפואה האולטימטיבית, שאחד מהדברים הייתה למשל פסיכולוגיה מיידית, משהו שפיתחנו, שאנחנו מבינים מה הגורם הנפשי שלו שהולך לגורם פיזי, ושניטרלנו את זה, הוא הרגיש מצוין. לאחר מכן עסקנו גם ברפואה כירופרקטית עמוד שדרה, לאחר מכן גם ברפואה תזונתית, כל השלושה ביחד, שמנו ביחד, היום הוא ללא שום כאב, ללא שום תקלה, והוא לא צריך שום ניתוח. זאת העוצמה הנהדרת של רפואה אולטימטיבית. הגיעה אלינו אישה שהייתה מועמדת לניתוח צווארי, כי הייתה לה הקרנה מאוד קשה ליד ימין. הכאב התפתח לה תוך 3 ימים, ותוך 3 ימים הגיעו למסקנה דרך MRI שצריכים לעשות לה ניתוח צווארי, לסדר את הפריצה דיסק הצווארי. מה שעשינו, לאחר שתחקרנו אותה, שאלנו אותה, בדקנו את המקורות, התברר שהייתה באמצע טיפול שורש של שן בצד ימין. הרופאים בבית חולים לא חיברו את הטיפול הבעייתי שהיה לה ואת הדלקת הרצינית שהייתה לה בתוך השן, להשלכה על הצוואר ועל היד. ואחרי שפתרנו את הבעיה בשן, באותו יום כבר, הכאב ביד ירד, אחרי כמה ימים שטיפלנו לה גם בעמוד השדרה שגרם לאותו מקום לבוא לידי ביטוי, בזה זה נגמר. היא לא הייתה צריכה יותר ניתוח צוואר, שהעירה את זה בעצם דלקת בתוך שן שהייתה באמצע טיפול. המקרה השלישי, הגיעה לנו צעירה עם כאבי ראש וסחחות לא מוסברים מזה שבוע. רצו לשלוח אותה לעשות סיטי מוח ובדיקות דם. שאלתי, מה עשית חריג בשבוע שלפני שהובילה הבעיה הזאת? היא אמרה דבר פשוט מאוד. למדתי במשך שבוע למבחנים מאוד מאוד קשים. דבר שלא עשיתי במשך 2 שנים. זה הכל. היא שמה את הראש בזווית מסוימת. היא הייתה המון שעות מול מחשב, שגרם לשיבוש במערכת העצבים שלה, שהקרין לראש וגרם לסחרחורות. ברגע שטיפלנו בה דרך, רפואה קוונטית למשל, שנמצאת בתוך הרפואה האולטימטיבית, ניטרלנו את כל המתח הפיזיקלי, את כל המתח האנרגטי שהיה לה, ובזה פתרנו לה את הבעיה. רפואה אולטימטיבית היא עוצמתית ביותר. היא נותנת לנו הרבה כלים להגיע לשורש הבעיה של המטופל ולתת לו מענה, ולא משנה מה החולי שלו. אם אתם צריכים עזרה, אנחנו נשאר אתכם. תודה שצפיתם.